שהיא יפה שלי. תודה, ממי. יאללה, בוא נלך. חבר'ה, אף אחד לא רוצה לשחק, שש בש. צחי, לא נעשה איזה משחק? זה אמא של הסיפורים האלה. אני מת לראות אותה הלילה, אני... מאמי, יפה לך מסך. כן, רנצ'ו, כזה כיף. מה, איפה אתה? עדיין אצל צחי? כן. טירוף פה. אני בטוחה. טוב, רנצ'וק, אתה זוכר את הארוחת ערב עוד שעתיים אצל ההורים שלי? נראה לך, מה פתאום? שאני אפספס הזדמנות ככה להראות לאבא שלך איזה אייפון קנינו. טוב, אייפון, תביא את הבת, אז נדבר. שרון? שרון? אתה בסדר? היי, אתה שומע אותי? אתה שומע אותי? שרון, איפה זה? איפה את נמצאת? שרון? שרון? מה? שרון, את תזמין שומעת אותי? אמבולנס. אתה מתקשר? התקשרת כבר? סליחה, היי. תזמין אמבולנס. הזמנת אמבולנס? כנסי לאוטו. מה? כנסי לאוטו. מה פתאום? אתה דפוק? כנסי לאוטו. בשביל מה שאני אכנס לאוטו אבל? אתה לא מזמין אמבולנס, אני לא מבינה. מה אתה עושה? רנצ'וק. הוא דרס מישהו ועכשיו הוא נעל אותי באוטו. לא ראיתי אותו, שרון. שרון, תראי לי אותו. תוציא אותי מפה. תוציא אותי מפה. יש לו נשק? רגע, הוא מגיע. שימי אותי על שקט. שימי אותי על שקט. ערן, תקשר למשטרה. קובי, תארגן כמה שיותר חבר'ה. צחי, בוא. בוא. לאן אתה לוקח אותי? אוי, נו. לאן אתה לוקח אותי? לאן אנחנו נוסעים? למה נעלת אותי באוטו? לא, אני לא אהיה בשקט. לאן אתה נוסע? תהיי בשקט. מה זה עכשיו? אתה תמיד ככה דורס אנשים ובורח? אמרתי לך, סתום את הפה. בבקשה, רק תהיי בשקט. אחי, אני צריך שתפעיל את האייפון טראקר. כבר יודעת האייפון? לא, אני צריך למצוא אותה לפי האייפון זה שלה. מין כזה משחק שאתה משחקים? להפעיל את הדבר הזה או לא? זה דובי, בובה. צחי! פשוט תפעיל. טוב, אם אני כל כך מפריעה לך, אתה יכול להוריד אותי פה. נו, אני אלך הביתה, אני לא אגיד כלום לאף אחד. טוב מאוד. זאת חברה שלי. לא נראית לי כמו אחת שיודעת לסתום את הפה שלך, נכון? הנה הוא, בן זונה. מה, לא תהיה רגיל היום? פשוט תכוון אותי. אז מה, אתה פשוט הולך להרוג אותי? מצאתי את האייפון. היא זזה? מה היא זזה? מצאתי את האייפון. האייפון זז? לא, נו. תיכנס, זה בחניה, לא כאן. תיכנס פה ימינה. אתה בטוח? פה תיכנס ימינה. הנה. פה. פה תיכנס פה. צריך לבדוק את זה. שרון לא איבדה את האייפון שלה. נו, סבבה. לא, אידיוט, תקשיב. מישהו חטף אותה. אני לא יודע מה הסיפור של הבחור הזה. תהיה איתי. ותהיה מוכן להכל. ותהיה איתי. וואו. צחי. אתה תלך משם. אני אלך משם. כן, כן. אתה פה? כן. אני אלך לשם, אתה תלך לשם. לא, אני אלך לשם, אתה תלך לשם. סמק. מה, כל הזמן הזה היית בשיחה? כן, כן. וחבר שלי בדרך לפה, הוא וכל החברים המסקליסטים שלו. אתה כמו קוקה דמר. יופי. סתמי את הפה אמרתי לה. אני לא אסתום את הפה. את תסתמי את הפה. רן! סתמי! סתמי את הפה. לא לדבר. Allô? Oui, j'ai compris. Bien sûr, je dois me débarrasser d'elle. Bien sûr, je me débarrasse du corps aussi. T'inquiète pas, j'ai compris. Je me débarrasse d'elle aussi.
pas de problème. אוקיי. לדעת יותר מדי, צריך להיפטר ממך. כוון מחוליית ערבים, יא זין! לאט ומהר, ממי. לא הבנתי. לאט ומהר. אאו! את בסדר? כן. רן, איפה? אני מחפה עליך! מה המצב, שרון? צריכה לשמור יותר טוב על האייפון שלך. רגע, מה זה אומר? מה אני עושה עכשיו? מזיזה 2 ועוד 2. נו, שרון, כבר הורדת את האנגרי ברד 7? אני מת ממי? לראות אותה למה את מחייגת הלילה. אליי? אני מת זה אתה בן זונה שהכניס אותך פה על הכלא. אתה בטח רוצה את האייפון של הקוזינה שלך בחזרה. צחי, בוא.